אני מודה שאני מהמחורות, אני כאילו בעסקים ואני בעניינים, אני לא מאלה שמתנתקים באמת מהטלפון, ודווקא בגלל זה הייתי צריכה את השעתיים האלה, כן. להחזיר אז... אותי קצת לעצמי, למשפחה שלי, לילדים שלי, כאילו זה... אז אני יכול, סליחה שאני קוטע אותך, אני יכול לתת לך טיפ קטן ו... לך ירון, אני עושה את זה וזה מדהים. בעניין השעון מעורר אפשר להסתדר בכל מיני דרכים, יש לי אייפד, לא משנה, אפשר להסתדר בכל מיני דרכים לגבי שעון מעורר. ברגע שאת מוציאה את הטלפון, טוענת אותו בלילה, במטבח בכלל, הוא לא קשור אלייך בכלל, את קמה בבוקר, המוח שלך, שנייה אחת, אני עושה את זה 20 דקות, החוק הוא אמור להיות 20 דקות, אבל כמה שאת מצליחה, אני עושה 20 דקות, אני לא מסתכל על הטלפון. 20 דקות ראשונות, מקסימום תקומי קצת לפני. אבל 20 דקות אני לא נוגע בטלפון, אני יוצא רגע החוצה, אני שמש, לא שמש, עושה איזה מתיחה, לא זה 20 דקות בלבד, ואז אני פונה לטלפון ונשאב אליו. אבל יש לי את ה-20 דקות הראשונות האלה שהן חמודות, שאני קמתי בבוקר ואני בן אדם רגיל.